חוזרים למה שהיה כאן בשבעה באוקטובר, פינת המורשת. אופיר עזרד, שלום לך. בשבעה באוקטובר בגני טל מקבל שיחת טלפון רב סרן טל כהן. ביחידה קראו לו טל כהן. רב סרן בסיירת מטכ"ל, שהמסלול שלו התחיל בגבעתי. הוא עבר את הגיבוש של החטיות, עשה את כל התפקידים של קורס מקים, קורס ממה, קורס קצינים, היה ממה, תפקיד אחרון שלו מפי בגדסר, ואז הוא מתקבל, המפקד שלו אמר לו שהוא מסיים את יצא ללימודים, ברגע שהוא מסיים, הוא חוזר לתפקיד של מגד, אבל מבחינת הלו הוא רצה לעשות משהו יותר משמעותי, והוא מבקש להתקבל לסיירת מטכ"ל. בעצם מי שמאשר לו את המעבר אחד הזה ליחידה, זה הרצי הלוי. הוא מגיע לשם ומקיים בתור מפקד פלגת אימונים, וברגע שהוא מסיים את התפקיד, הוא מצפים ממנו לחזור לגבעתי, אבל בסיירת מטכ"ל לא משחררים אותו. לא משחררים אותו, מגלים את המנהיג שהיה חבוי בו, את הלוחם הגדול שהוא היה, ומבחינתם הם הופכים אותו למפקד פלגה של לוחמים, והוא מקבל את התואר הנכסף להיות מצביא. מי שמתקשרת אליו זה אחותו שנמצאת וגרה בזיקים, ומעדכנת אותו שיש חדירה של מחבלים. עוד לפני שהשיחה מסתיימת, הוא כבר היה ברכב לכיוון הבסיס של היחידה, שהוא מגיע לשם, הוא פוגש בעצם את צוות זיסל, צוות של אילי זיסל, שאליו מתקרבים, מספחים עוד לוחמים שהגיעו ראשונים ביחידה. אבל צריך לדעת שהם לא הצוות הראשון שיצא לכיוון הדרום, כי היה צוות כוננות מקדים שכבר קצת אחרי השעה 7 כבר מוקפץ לכיוון הדרום, ובאותו נקודה זמן הוא נמצא בלחימה. מי שמצטרף וגם כן מוקפץ ומגיע כמה שיותר מהר לבסיס של היחידה, זה סרן סרן אמיר, שהוא אמר, אמיר צור, שהוא הפרמדיק של היחידה, וזה סוג הלוחמים שהוא אלוף הארץ בריצת ניווטים, מדליית ארד באולימפיאדת מרסיי על מדעי כדור הארץ, זאת אומרת, בן אדם משכמו ומעלה, ואז הוא מצטרפים עוד שני לוחמים, אילי זיסל והדר קמה, שני לוחמים שאי אפשר היה להפריד ביניהם מהיום שהם התגייסו. הם שמים פעמים עולים על הזאב, עולים על ציודים ונוסעים לכיוון צומת ראם. בצומת ראם רואים שאין להם מה לעשות, ואז מודיעים להם בקשר שיש חדירה למחבלים בכפר עזה. הם מגיעים לכפר עזה, מנסים להיכנס דרך השער האחורי, הם לא מצליחים. בשער הקדמי הם בעצם מזהים עוד פלגה של גיבורים מדובדבן, ובעצם נכנסים קדימה. באיזשהו שלב, טל מחלק את הכוח גם של דובדבן וגם את הכוח שלו, ובעצם דובדבן פונה ימינה, טל סוגר עם זיסל שבעצם התקדמו לכיוון חדר האוכל, כי רוב הסיכויים שאם יש חדרה של מחבלים בבני ערובה, אז שמה זה יהיה המקום. הם מגיעים לשם, תוך כדי נפתחת עליהם אש, הם מסיימים את אתה יודע מה, בוא נראה קטע קטן כשהם ממש מגיעים לשם, כשטל מוביל בראש ממה שקרה בשבעה באוקטובר. זה תיעוד של מי? זה היה תיעוד, עכשיו, בצוות הזה פה מה, אנחנו רואים את הקטע שהם מתקרבים לכיוון חדר האוכל, הם שומעים מתח כבד מאוד של יריות, לא לכיוון שלהם, וטל בעצם עושה את מה שהוא עושה תמיד, ומה שמייחד אותו, הוא בעצם חותר למגע. כי מבחינת שי, יש לו תפיסה שהוא הנחיל את זה לכל הפיקודים שלו, שלא משנה מה הסדר גודל של האירוע או התרחיש, התפקיד שלנו זה להיות בעצם החיץ שעומד בין האויב לבין האזרח. ולכן שהוא שומע את המתח יריות, מבחינתו הוא טס קדימה. באיזשהו שלב נפתח אחת עליהם האש מדויקת לכיוון שלהם, והצוות בעצם מחולק לשתיים. טל, אדר, זיסל ואמיר אומרים שהם יוצאים בעצם סוג של איגוף על מנת לאגף את האויב, ומשאירים עוד חמישה לוחמים שיעלו לרתק. אחד הלוחמים בעצם מנסה לקבל זווית ירי, הוא לא מצליח, הוא עולה לקריאה, הוא מקבל רסיס שמתפוצץ לו בפנים. בשלב הזה לוחם אחר שראה אותו נופל, חושב שהפציעה שלו הרבה יותר קשה, הוא יוצא מהמסתור שלו לחלי צבע ומקבל שלושה כדורים. לוחם אחר שמנסה לסחוב אותם אחורה מקבל כדור בזרוע. אותו לוחם שבעצם קיבל את הרסיס מנסה לקום כדי לעזור לחבר שלו, והוא מקבל עוד כדור בעורק הראשי ברגל, ומתחילים לחלץ לאחור. ואז בשלב הזה בעצם הם מגלים שלוחם אחד נשאר מאחור תחת אש. בשלב הזה יש לוחם אחד שעדיין יכול לתפקד, ופה בעצם יש לו החלטה שהוא צריך להחליט האם אני מחלץ את השלושה חברים שלי מאחור, או שאני חוזר לתוך האש לחלץ את אותו לוחם שבעצם נשאר מאחור. ואז הוא מספר שהדבר שגרם לו כן לרוץ לתוך האש ולחלץ את החבר שלו, זה דבר אחד בלבד. הוא אמר מה הדר, כמה היה עושה אם הוא היה במקומי.
הוא קם, הוא בעצם מציל את החבר שלו, מחלץ לאחור, שם ללוחמים חוסמי עורקים, ובעצם מציל את החיים שלהם. הם לא יודעים מה קורה עם ארבעת הלוחמים שלנו, שבעצם יצאו לאיגוף, אבל כשהם יצאו לאיגוף, הם עשו את מה שהם עושים על בסיס קבוע, חותרים למגע ולעמוד בתור חיץ. אבל צריך להבין שארבעה הגיבורים האלה נפלו על משמרתם. כל הארבעה נהרגו ממכת אש, שהם לא היו מודעים למאה המחבלים שעמדו מולם, אבל הם נהרגו בדבר שהם עושים הכי טוב בעולם, כי לכל אחד מהם הוא היה עולם ומלוא, והיה להם הרבה מעלות. אבל הדבר שהם נהרגו והדבר שמסרו את נפשם עליו, זה הדבר היחיד שהם עשו הכי טוב בעולם, וזה להציל יהודים. כן, ותודה, תודה רבה שאתה מציף פעם אחר פעם את הקולות של הגיבורים שכמעט ולא שומעים עליהם, וצריך להוקיר אותם, אנחנו ממש מעריכים את זה. תודה לאופיר עזרד, ראש אגף מורשת של עכשיו 14.